כאשר משתמשים בתרופות, בסמים, בחומרים משני תודעה, אפשר להבחין בשלושה שלבים בשימוש. בפעמים הראשונות אפשר לראות המתנסה חווה חוויה מאוד מאוד חזקה כתוצאה מהשימוש, אבל ככל שצורכים יותר, החוויה הולכת ופוחתת. לתופעה הזאת קוראים בשם סבילות. מה שקורה זה שהגוף בעצם מתגונן כנגד ההפצצה הזאת בחומרים מבחוץ, ואחד הדברים שעושה זה הוא מוריד את כמות הקולטנים בגוף. אחת הדרכים להתגבר על הסבילות זה או להעלות את המינון, או להקטין את משך הזמן בין שימוש אחד לשימוש הבא. אבל ככל שממשיכים להשתמש, נוצרת תופעה שנקראת בשם התמכרות. המצב הזה של התמכרות מאופיין על ידי אובדן שליטה על הצריכה או על השימוש. ובעצם כשאנחנו מדברים על התמכרות, אנחנו מדברים על שני סוגים עיקריים של התמכרות. סוג אחד נקרא בשם התמכרות פסיכולוגית, והסוג השני נקרא בשם התמכרות פיזית או התמכרות פיזיולוגית. וכאן בעצם אני רוצה לדבר על ההבדל בין שניהם.